אז קיבלתי כמה שאלות על הברכיות של קניקס, והחלטתי לעשות לכם סרטון סקירה קצר של שאלות תשובות. אז אני רוצה לספר לכם באופן אישי, שאני באמת חושב שזה מוצר סופר איכותי, הוא ממש טוב ונוח, כמו שאתם רואים, הוא ממש יושב על כל הרגל ומקיף את הברך גם מלמעלה וגם למטה, ובתור מישהו שחוזר לענפות ומשקלים פתאום, זה ממש נותן לי תחושת ביטחון לעלות את המשקלים בצורה הזאת, ולעשות את זה בצורה המיטבית. יש פה גם מנגנון סמארט-לוק, המנגנון סמארט-לוק הוא מאוד קל, סך הכל צריך לסובב, והברכיות ננעלות על הברכיים. בשביל לפתוח את זה, אני מקווה שאתם רואים, כל מה שצריך לעשות זה לפתוח את הפקק, תסתכלו, ככה, ולמשוך את החוטים, וזהו, זה משוחרר. למי זה מתאים? זה מתאים לספורטאים מתחילים, ספורטאים מתקדמים, אתלטים, אנשים שרוצים למנוע פציעות ברכיים, אנשים עם פציעות ברכיים, וגם בנוסף, כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו, שיש לו עומס על הברכיים או על הגב במהלך היום, במהלך העבודה שלו. הברכיות בפועל הן מותאמות לפי מידה, אצלי פה זה מידה לארג', ואתם יכולים בעצם לפי האתר להתאים לכם את זה. אז אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים להגיד כאן בתגובות או ללכת לאתר ולרכוש.